שלוש שנה ולעבודה. ואתה חייב את זה לעצמך, ואתה חייב למשפחה, ואתה חייב משפחה מזהה, ושלוש שנה ולעבודה. Working 9 to 5, what a way to make a living, barely getting by. It's all taking and no giving. They just use your mind, but they never give you credit. It's enough to drive you crazy if you let it. 9 to 5. אני משחק כדורגל בקבוצה בטבריה וחולם להיות שחקן כדורגל מקצועי. גם אני אוהב לשחק כדורגל. השיא שלי בקבוצות כדור הוא 504. שנה הבאה אני אשחק בקבוצת כדורגל בבית שאן. גם אבא שלי עוסק בספורט. מה את אומרת? לא ידענו, כאילו שהוא לא המורה שלנו לספורט. הוא השתתף בתחרות איש הברזל וזכה במקום השלישי. לזה אנחנו מאמינים. התאמנתי בקראטה וזכיתי בתחרות במקום השני. אתם יודעים, אם לא היה ספורט, לא הייתה המשפחה שלי. מה זאת אומרת? סבא דוד הכיר את סבתא אסתר במגרש הכדורגל. כן. אני מתאמן באייקי 4 פעמים בשבוע. יש לי חגורה ירוקה ואני מקווה גם להגיע לשחורה. גם אחי שי מתאמן בספורט זה. שלך והנהר שלי נפגשים סוף סוף בחוף ישראל.